לסיום אני מבקש לצטט בדילוגים קטע קצר וידוע מחיבור פרובנצלי יפה, בחינת עולם של רבי ידעיה פניני, אחד מרבי המכר של יהודי פרובנס, וכך כתוב שם: העולם ים זועף, רב מצולע ורחב ידיים, והזמן גשר רעוע בנוי עליו. רוחב הגשר רמת איש, וגם אפסו המסגרות. עולמם הרוחני של יהודי פרובנס בימי הביניים הוא ים. לא ים זועף, אלא ים תוסס, זוהר ומלא חיים. הגשר שבנה עליו עבורנו רם בן שלום הוא גשר איתן, רחב, מוצק ומבוסס. אני מתכבד להזמין את רם בן שלום לשאת דברים. אני אפתח קצת בעניינים אישיים, שאחבר אותם לפתיחה של פרופסור בר לבב בתחילת הערב, שציטט מההקדמה לספר שלי מדוע בחרתי דווקא בפרובנס, והביא את דבריו של מורי פרופסור צבי אנקורי, שלמדתי איתו גם ב-BA וגם במאסטר, למצוא מקום שמחקר שעונג מיוחד לטייל בו. אז באמת הלכתי בעקבות ההיצעה הזאת, ולא, זאת לא הייתה ההיצעה היחידה, והבחירה אבל דווקא ביהודי פרובנס, בשלב הזה של התואר השני, הייתה באמת בעקבות ההיחשפות שלי לספרים של גרשום שולם, על הקבלה בפרובנס. ופשוט קראתי בשקיקה את הספרים האלה, שעד אז אני לא ידעתי אפילו מי זה גרשום שלום, ופגשתי בו רק באוניברסיטה בתחילת לימודיי, זאת הייתה הפתעה עצומה בשבילי, ופשוט נשבטתי בקסמה של הכתיבה ובאופקים ההיסטוריים והמחשבתיים הכל כך גדולים שהוא הביא שם, והיה לי ברור שפרובנס זה המקום, במיוחד דברים שהוא לא בהכרח הוכיח, אבל החיבורים שלו עם הקטרים, הוא הבין שיש משהו במקום הזה, כן? שלמרות שאין קשר ולא מצא קשר בין הקטרים, הגנוזיס הקטרי לגנוזיס בקבלה, הוא תיאר את האווירה של המקום, של הטריטוריה הזאת, כגורם מפתח בהתפתחות של מה שקרה שם, וזה באמת פתח לי עולמות גדולים. ונמשכתי מאוד אל הקבלה בפרובנס. ואז שמעתי עוד משפט, זה לא כתבתי בספר, אני מספר את זה פה היום, מצבי אנקורי. ודיברתי איתו יום אחד על הקבלה בצפת, שלא זוכר בדיוק מה עלה, והזכרתי את המרכז שם, ואז הוא אמר לי, תשמע, כל הסיפור הזה על המרכז בצפת, של הקבלה שבצפת הארי ואחרים וכן הלאה, כל זה לא היה יכול להתפתח אלמלא טובי הצמר שישבו שם היהודים בצפת, והתעשייה המקומית שיהודים פיתחו, ועד היום אפשר לראות שרידים שלה בנחלים באזור צפת, של התחנות, כן, שהניעו את כל התעשייה הזאת, שהייתה תעשיית בגדים לחיל היניצ'רים העותומני, כן, בתקופה העותומנית, שהם סיפקו לו את הבגדים, את ההריגים וכן הלאה, וזה היה הבסיס לאושר הכלכלי באותה תקופה בצפת. את זה שמעתי ממנו, וזה פתח לי משהו שהבנתי, שעולם התרבות והרעיונות וכן הלאה, יושב על איזושהי סטרוקטורה, כן, כלכלית חברתית. צבי אנקורי היה תלמידו של סלו ברון, הוא חזר, הוא בא מניו יורק, שכתב היסטוריה חברתית ודתית של עם ישראל, כן, מפעל רב ממדים, והוא הביא בו באמת את החשיבה הזאת, לפחות אלינו, לכל הסטודנטים שלו. ואני חושב ש כשהפנמתי את הרעיון הזה של סטרוקטורה כלכלית חברתית שעומדת לפני הרעיונות הרוחניים שלמעשה אליהם נמשכתי כל הזמן, ועד היום זה הדברים שמעניינים אותי באופן אישי יותר, אבל הבנתי שצריך ללכת קודם אל הבסיס,
לפני שאני משוטט למעלה בגבהים הרעיוניים, ולכן בין היתר מהסיבות האלה לא התמסרתי אז למחקר הקבלה, למרות שזה מאוד משך אותי, וביקשתי בעצם להבין בבחירה בפרובנס את החברה הפרובנסלית קודם בכללותה, ואני חושב שהספר שלי מנסה במידה רבה ליישם את הרעיונות ההיסטוריוגרפיים הכלליים הללו שנבטו אז בזמן לימודיי באוניברסיטת תל אביב. ולכן לפני החלק התרבותי הרעיוני יש קודם את החלק הראשון שצריך לצעוד בו צעד אחרי צעד ולהבין את הכלכלה והחברה היהודית הפרובנסלית על בצמיחתה, כמו שאני אומר, כן, ברקע של הכתר הנוצרי והכנסייה וכן הלאה. באותו, בפתיחת הספר, אני מדמיין פגישה מקרית של כמה יהודים מאזורים שונים באותו מרחב שהיום קוראים לו בצרפתית המידי, כן? זה המרחב שבערך משתרע מהפירנאים ועד האלפים, פחות או יותר, דרום צרפת, כן? אלא שהמונח צרפת הוא כמובן בעייתי להבנת אותה תקופה. צרפת שלטה במקום רק מזמן מסוים, כן? היא מתחילה את השליטה בעצם, את היחזות שלה במקום, רק מן המאה ה-13. והספר שלי עוד מתחיל מאות שנים קודם לכן. ולכן, כדי להסביר את המצב המסובך הזה מבחינה פוליטית של האזור, זימנתי לפגישה דמיונית יהודים בסוף המאה ה-13 שחיים במרסיי, באביניון, בנרבון, בפרפיניאן, וכולם מקומות שחלק מיהדות פרובנס, אבל בעצם כל הערים הללו הם תחת שלטון פוליטי שונה. אם זה מרסיי, שזה אואר, שזה בית אנז'ו, שזה נסיכות צרפתית, אבל זאת לא צרפת, ואם זה אביניון או קרפנטרה, שזה רוזנות ונסן, ששייכת בכלל לאפיפיור, נרבון, שבאותו זמן זה צרפת, ופרפיניאן, שהיא באותה תקופה תחת שלטון מלך מיורקה, שהוא ענף של מלכות ארגון, שגם היא ארגון שלטה שם שנים רבות. זאת אומרת, הגבולות הפוליטיים חוצים את המידי, כן, לאורך ולרוחב, כן, ולא יוצרים טריטוריה אחידה אחת מבחינה פוליטית. ואז שאלתי את אותם יהודים שהגיעו לפגישה הזאת, מי אתם, כן, והם ענו לי כולם, אנחנו יהודי פרובנס, כן, זאת הייתה התשובה, אנחנו פרובנסלים, יהודי פרובנס, זאת אומרת, הגבולות הפוליטיים, השינויים הפוליטיים לא שינו, לפי דמיוני כמובן, את הזהות האישית הפרטיקולרית שלהם כיהדות פרובנס. ובעצם מפה, מתוך המבוא הזה, מהתשובה הזאת שלהם, הולך הספר ומתפתח ולבחון בעצם מה מרכיב, כשהם אמרו, טוב, אנחנו יהודי פרובנס, כן? אנחנו כולנו פרובנסלים. מה מרכיב את הזהות הזאת, את הזהות הפרובנסלית, את זה ניסיתי לנסות לתאר בספר, ויש לזה תשובות רבות, אני כמובן מקוצר זמן לא אגע בכל הדברים האלה, אחת התשובות זה האספקט הים תיכוני, וכשאנחנו רואים את התמונה, הצילום שהצלם שמחה שירמן הועיל בטובו לתת לקריחת הספר, כן? זה בעצם הביטוי, זה הים התיכון, הים התיכון שהוא בעצם, לפי מה שמצאתי, מרכיב מרכזי מאוד בזהות הזאת של יהדות פרובנס, שבהמשך לדברים שנאמרו כאן, כן? פרובנס היא מקום מיוחד עם הייחוד שלו, אבל הוא קשור לכל המרכזים האחרים ששמענו בהרצאות הקודמות, כן? אם זה המזרח, בבל, וביזנטיון, ואשכנז, וספרד, כן, וארץ ישראל, וצפון אפריקה, והרעיונות זורמים מכל המקומות האלה, ומתנקזים לפרובנס, וזה בזכות הים, הים הוא המקשר, ובעצם התקופה הזאת שבו מתחיל הרנסנס הזה, שכך אני מכנה אותו, של יהדות פרובנס,
הוא קורה בתקופה שבה מתרחשים מסעי הצלב במאה ה-12, שפותחים ומקשרים את הים התיכון וגורמים בעצם לתנועה מוגברת של אנשים, דמוגרפיה, כן, סחורות וכמובן גם רעיונות, יחד עם הספינות האלה שמשייטות בין החופים כולם. אז זה אחד האספקטים, לצד כמובן עוד דברים רבים שקצר הזמן כרגע מלהתייחס אליהם. בשנת 1550, 50 שנה אחרי שהספר שלי מסתיים, בשנת 1500 היה הגירוש האחרון של יהודי פרובנס, וכמעט לא נשארו יהודים בפרובנס, מלבד בארבע הקהילות של האפיפיור, כן, באביניון, בקרפנטרה, בקוויון ואיל סיר לסיר, אלה המקומות שעדיין נשארו שם יהודים, וכל יהודי פרובנס גורשו, זה כבר היה אחרי גירושים מאנגליה, מצרפת, מספרד, כן, זה אולי הגירוש האחרון שכמעט רוקן את מערב אירופה מיהודיה. אז 50 שנה אחר כך, ב-1550, נשלח מכתב מצוי בידינו, מקהל פרובנס בסלוניקי. זאת אומרת, קהל פרובנס זה קבוצה של יהודים פרובנסליים שהגיע לסלוניקי וישבה שם, והיו שם הרבה מאוד קהלים יהודים, הגולים שהגיעו אל האימפריה העות'מאנית מכל המקומות והגירושים שאותם מניתי, התארגנו שם בקהלים שניסו לשמור על הזהות הקודמת שלהם. וקהל פרובנס זה היה קהל אחד מתוך למעלה מ-20 קהלים שנאבק על שמירת הזהות שלו שם. בשלב הזה הוא עוד הצליח. ואז הם כותבים מכתב לאחינו גלות ירושלים אשר בגלויות פרובינצה. כך זאת הכתובת. זאת אומרת, לא נשארו שם הרבה, זה ארבע הקהילות שציינתי אותם, כנראה לשם המכתב הזה מכוון. בעצם הם קוראים להם לבוא ולהצטרף אליהם לסלוניקי, שיבואו, יעזבו את פרובנס ויעברו לסלוניקי, כיוון שהם נמצאים במקום ש... הגלות בכלל לא ניכרת שם, או כמעט שלא ניכרת שם, כן? אחינו בגלות ירושלים, אתם בגלות, הם אומרים להם, כן? גלות ירושלים, בואו פה למקום שכמעט אי אפשר להרגיש בו יותר את הגלות, כן? ואני מדבר על סלוניקי שתחת הטורקים העות'מאנים באותו זמן. אני אצטט משפט אחד, אין כן, הגלות לא ניכרת שם, עד כמעט יקראו לנו שם חדש, פדויי אדוני, לאפס גלות ושיעבוד התוגרמי עלינו, כן, התוגרמי זה הטורקים, כן, אין פה כמעט גלות, זה בעצם המקום הטוב ביותר, בואו הנה. כמובן הם קצת הגזימו, הם רצו לעודד אותם לבוא כדי שכמובן דמוגרפיה, הם ידעו שאם לא יגיעו עוד יהודים פרובנסליים, ייקח עוד דור, שניים, ארבעה, חמישה, וקהל יהודי פרובנס לא יוכל לשמור על הזהות שלו לעומת עשרות הקהלים הספרדים של יהודי ספרד שהיו רבים הרבה יותר, והמסורת הספרדית והתרבות הספרדית בעצם איימה לשטוף אותם לחלוטין. ואז בסוף המכתב הם מדגישים שכל היהודים הפרובנסליים, אנחנו ואתם, אנחנו בעצם גוף אחד, בני איש אחד, וכדי להדגים זאת הם מציינים איזה משפחות יושבות אצלהם שם בסלוניקי, והם אומרים גם נשארו פה עמנו היום מכל משפחות מיוחסות לכבוד ולתפארת אשר בכל גלילות פרובינצה, לקספי משפחת הקספי, לקדנטי משפחת הקדני, ומשאר משפחות היחס אשר לא העלינו על ספר לשנאת האורך. כן, אנחנו יכולים פה להוסיף עוד הרבה משפחות, רבים ונכבדים אשר איתנו לתורה ולתעודה. אז הם מציינים פה את המשפחות הפרובנסליות החשובות כאמצעי לעודד את האנשים בפרובנס שנשארו לבוא לסלוניקי. הידוע ביותר ממשפחת כספי, שפה הם מזכירים אותה, כן, הוא כמובן הפילוסוף יוסף אבן כספי, מן המאה ה-14, בן פלוגתו, כפי שהזכר טובה, של קלונימוס בן קלונימוס, פילוסוף חשוב, פרשן מקרא, איש מוסר,
בעל קולמוס מושחז במיוחד, שחשב שהוא חכם גדול מכולם, ורוב האנשים שסביבו שחלים ועמי ארצות. ואני אביא פה קטע אחד מספריו, מפירושיו למקרא, שבו הוא מנסה לומר לקוראים שלו, לקהל הקוראים שלו, כן, שאם יש לכם ביקורת חברתית, מוסרית, על אלה שמסביבכם, שהם כמובן רובם ככולם שחלים ולא לא שווים הרבה, תשברו אותה לעצמכם, כי מסוכן להגיד את הדברים בקול. זה בעצם מה שהוא רוצה לומר. ואז הוא מתאר מקרה שקרה לו, כך הוא מספר, הוא יכול היה להמציא את זה, אינני יודע, אבל הוא טוען שזה קרה לו, שבו נפטר, הלך לעולמו אחד הסוחרים היהודים העשירים, בקהילה, ואז כמה מפרנסי הקהילה נשאו עליו דברי שבח. אני אקרא את מה שהוא כותב פה, כי אני חושב שזה באמת טקסט. פעם אחד מת עשיר גדול, וחי נפשי היה גם כן עם הארץ גדול. והגיעה השמועה אלינו, ואני הייתי נשען על פתח ביתנו, או בתינו, ולפני יושבים שבעה אנשים מעמנו חסרי מוח. והיו שבעה טובי העיר, כן? שבעה טובי העיר, החשובים ביותר, חסרי מוח. וכאשר שמעו מות זה הנכבד, נבהלו. ופתח האחד את פיו ואמר, הראשון, גדול קיים שברנו, אוי לנו שמת העשיר הגדול, שכללנו, זאת מילה יפה, מלשון שכול, שבא עלינו שכול, כן, שכללנו. גם את השני אמר, בא השני, שר וגדול נפל מישראל, אוי חי, מה מאוד התיבותי את ליבי יום אחד עמו בביתו, עשה תרנגולות פתומות, ופתח לי מחמישה חביות, עד שהיינו אני והוא שיקורים מן היין. בא השלישי ואמר, מה טובו הסעודות שתיקן בעת חתונת בנו הגדול. זימן כ-500 אנשים ונתן להם מ5 תבשילים ומיני בשמים ויינות ושמנים וכלים מכלים שונים לא נשמע כמוהו. בא הרביעי ואמר, לא יהיה עוד כמוהו איש שלם, הנה היה משכמו ולמעלה, גבוה מכל החיים. גופו שמן וצברו עבה, אדמונים יפה עיניים, קולו ערב, מתפלל בכל חופת חתנים מהגדולים. שימו לב, מהגדולים רק אצל החשובים, כן? אמר החמישי, אין חכם ונבון כמוהו, יודע להלוות ולנגוש חובותיו. זאת אומרת, הוא גם מלווה, אבל יודע באמת לקחת את החובות עם הריבית בחזרה. מבין בכל מיני סחורה, בקיא בכל מכר וקניין, זריז במלאכתו, מהיר בעסקי ביתו, גם בלילה לא שכב ליבו, ובעת הקציר נדדה נשנתו. והוא בעצמו ממלא ומערה ומריק מכלי אל כלי. מי שלא ראה שמחתו בקציר, לא ראה שמחה מימיו. טוענו את חמוריו, גם נושא אלומותיו על כתפיו. אמר השישי, הביטו הוא חוכמת זה הנכבד, ואיך לא קעתה עינו ולא נפסד שכלו עד רגע מותו. הנה סיפור לי, כי בשעת פטירתו קרא לבניו ושאל אותם, אם סחרו היום פועלים קורמים ויוגבים לקרמיו ושדותיו. אי שמיים, איך ימות איש כזה? וידבר השביעי, זה האחרון, לנחם אותם. אל נא אחי תעצבו, יובה השם ברחמיו שכן תהי אחריתנו כמוהו. ואין ראוי לדאוג על זה הנכבד, אבל בלי ספק ראוי לו ששמח במותו שמת, והניח בתים מלאים כל טוב, כסף וזהב לרוב, ובניו כבר לקחו להם נשים, ובנותיו נשואות לאנשים, ואת כולם ראה סביב למיטתו בעת מותו. ממשיך אבן כספי ואומר, וכאשר השלימו כל דבריהם אלה, צעקתי מנהמת ליבי, צעקה גדולה ומרה. והם חשבו כי איני דאבה ויגון בלבבי על מות הנבל ההוא. והתפעלו לצעקתי והתחילו לבכות. סבותי מעליהם ובאתי החדרה, אל החדר שלו, וצחקתי התפ...
התפזרה בעצמי, כן, הוא התחיל לצחוק בחדר, על דעתי האמת, ושיבחתי את נפשי על הסבל, כן, על הסבל שהוא היה צריך להקשיב לכל השבחים הללו, על אותו סוחר עשיר, כן, שהוא מכנה אותו עם הארץ ונבל וכן הלאה, שאותם פרנסים חסרי מוח משבחים. טוב, תראו, אבן כספי, הוא היה פילוסוף אריסטוטלי, והפילוסופיה שלו הביאה אותו לתפיסה אליטיסטית, תפיסה קיצונית, חד-ממדית, של בוז לאושר, לקניינים חומריים, ומתן חשיבות יתרה רק לגורל הנפש המשכילה, שביום מות האדם מתאחדת עם השכל הפועל. לכל הפחות באופן תיאורטי, כי אם אתה קורא את הפירושים שלו, שמו היה כספי, אתה רואה כמה שהוא אהב כסף, וכמה שהוא כל הזמן חשב על זה, ובעצם אשתו הלוותה בריבית ופרדסה אותו בזמן שהוא היה יכול לכתוב את כל מה שכתב, אבל זה נשים בצד. בכל אופן, הוא הביא את הדוגמה הזאת כדי באמת להראות לנו שצריך לשמור את הדברים בלב ולא להגיד אותם בקול וכן הלאה. אבל אני לוקח את הדברים האלה למקום אחר של אבן כספי. אני אומר כך, הביקורת החריפה שלו על הבורגנות היהודית הגבוהה בדמות אותו סוחר בעל אדמות, מאפשרת לדעתי, בניגוד לכוונתה המקורית, לעמוד על דרך החיים התוססת של המעמד הבורגני הגבוה בפרובנס ועל חיוניותו, שאומנם לא מצאו חן בעיני אבן כספי, אבל תפסו מקום חשוב בחיי הקהילה בפרובנס. הדוגמה הזאת של הסוחר העשיר מלמדת על גיוון העיסוק המקצועי של הבורגנות היהודית. ההלוואה בריבית הייתה אומנם ענף מרכזי, אבל לא בלעדי של היהודים, אלא תוספת לפעילות המסחרית. לעתים קרובות שילבו הסוחרים הגדולים בין עיסוקי מסחר והלוואה לבין פעילות חקלאית, כמו שראינו את הסוחר, שהולך לבד לקצור את הקציר או שמח בקציר. כתוצאה מכך הם חלקם צבר רכוש רב, כולל אדמות חקלאיות, ואושרם ומעמדם הלהיטו כמובן את אבן כספי וגם בעלי מוסר אחרים. לכן אבן כספי תוקף את אורח החיים שלהם, את הסעודות הדשנות, כלי האוכל העיקרים והמעודנים, שתיית היין, הזלילה, השכרות, החתונות המפוארות רבות המוזמנים, ההשתתפות הריטואלית במסיבות גדולי הקהילה ממניעים חברתיים ופוליטיים, לא מתוך כוונה אמיתית וישרה כביכול, כן, ולצד זה הוא מציג את דרך הניהול הקפדנית והשקדנית של הסוחר שעוסק בהלוואה בריבית ודואג להחזרת החובות וסחורות רבות ומגוונות ובקיאות בדרכי מכירה וקניין, זריז במלאכתו ובניהול ביתו, עובד ללא הפסקה במשך כל היום וגם בלילה הוא טרוד בעסקיו. לצד המסחר הוא מחזיק אדמות, תבואה, כרמים ומאבדם בעזרת פועלים שכירים בעונה הבוערת, כמו בקציר, וגם אז הוא עצמו נוטל חלק פעיל בעבודה, טוען את החמורים ועומס על כתפיו את החיטה. אם כן, הבוז הרוחני בדבריו של אבן כספי לא מצליח לדעתי להפיל ולחסות את התמונה החיובית המשתקפת של הבורגנות, כפי שניתן לפרש אותה כיום. מצד אחד המיומנות המקצועית הנדרשת מהסוחר העשיר, ומצד שני קיומה של אידיאולוגיה בורגנית שלפי הערכים של עבודה, מסחר ומלאכה נתפסים כרצויים וכחשובים. אם נחזור כאן לדברי הפתיחה שלי על מטביעות הצמר שעל בסיסם צמחה הקבלה הצפתית, הרי שעל בסיס עבודתם של הסוחרים הללו שאבן כספי תוקף, התפתחה להערכתי התרבות העשירה של יהדות פרובנס, שעליה שמענו כה רבות בערב זה. ברצוני עכשיו להודות, קודם כל, ליועצי הספר, אורה לימור, משה אידל, ג'רמי כהן, שלא נמצא כאן היום, הוא בחול, ויוסף שצמילר, שגם הוא בחול. למדתי מכם רבות, תרמתם רבות לספר הזה, חשיבותכם עצומה. אני רוצה להודות לעורך המלומד משה שפרבר, לצלם שמחה שירמן על תמונת הספר שיושב פה איתנו, לאנשי ההוצאה לאור והגרפיקה ירדן זהבי, יונה לשד, בכלל לאוניברסיטה הפתוחה שאני מרגיש עד היום שזה ביתי כאן,
במיוחד למחלקה להיסטוריה, פילוסופיה ומדעי היהדות. לחבריי ועמיתיי משתתפי הערב כאן, טובה רוזן, משה עידל ופנחס רוט, לכל אחד מהדוברים כאן שהיו כאן הערב יש תרומה עצומה בספרי. פנחס יודע, לקראת סוף הספר פגשתי אותו, הוא היה בסיום עבודת הדוקטורט, ניהלנו בגבעת רם בספרייה הלאומית שיחות ארוכות, למדתי ממנו המון, קראתי בשקיקה ועד היום אני קורא את הדוקטורט שלו ולומד כל כך הרבה, וכמובן את כל המאמרים שהוא פרסם אחר כך, אבל הדוקטורט עוד הספקתי לקרוא אותו לפני סיום הספר, והיה לזה כמובן תרומה עצומה. טובה, התרומה שלך, את יודעת, קראת את הספר על הפרק על הנשים שלי, נדמה לי עוד לפני שיצא הספר, פרק דרך אגב שנכתב, הפרק האחרון של הספר, למרות שהוא מופיע בהתחלה, בעיקר כתוצאה מדברי הביקורת של אחת מיועצי הספר, אורה ליבור, שאמרה לי, לא יכול להיות ספר בלי לגעת בנשים, ותודה אורה שדחפת אותי לעשות את זה. בדיוק, זה מה שאמרת, נכון, ופשוט הקפאתי באותו זמן את העבודה וישבתי לכתוב את זה, והדבר הראשון שעשיתי זה לקרוא את ספרך על ציד הצביעה הטובה, ושם למדתי איך צריך לגשת, כן, עם כל התיאוריות הפמיניסטיות וכן הלאה, שלא הייתי יכול לעשות את זה מבלי הדברים שכתבת שם, וכמובן משה עידל, שכל הספר, כל הפרק על הקבלה הוא הרבה מאוד בהשראתו, כמובן בהשראת כל המחקרים שלו, כן, והתפיסות שלו, אבל הוא גם היה אולי הראשון שקרא אותו ועודד אותי בעצם, לא הייתי בטוח בדרך הזאת, עודד אותי ללכת בדרך הזאת של המחקר ודחף אותי אפילו לפרסם את זה בתרביץ לפני שהספר יצא, ו כמובן עזר לי רבות בגיבוש התפיסות הללו. ותודה לאיתמר רינגל ונור בן שלום שהפתיעו אותי היום. זאת הייתה הפתעה עצומה, ומעבר ליופי ולמקצוענות שלכם, זה דבר מדהים. מה שמדהים אותי, שהבאתם פה פעם ראשונה טקסט ימי ביניימי של עובדיה הגר, שאני לא יכול לקרוא אותו. וזה באמת, תודה עצומה, זה פשוט פנטסטי. תודה לפרופסור אבריאל בר לבב, שיזם את הערב הספר וחברי ומנהל עימי דיאלוג חברי ואינטלקטואלי רב שנים, תודה רבה אברי, ואחרון אחרון חביב למשפחתי התומכת והאהובה, יעל כץ בן שלום ונור בן שלום, שכמובן בלעדיכם זה הכל היה בלתי אפשרי, ותודה לכל החברים ולכל הנוכחים ולכל העמיתים שכיבדתם אותי והגעתם לכאן היום, ושנמשיך ככה, להתראות.